ובוקר טוב לגלית נחום לאומי, מדריכת ההורים שלנו. בוקר טוב. והיום סוף סוף נמצא תשובה למשפט הבלתי אפשרי, אמא משעמם לי. אז איך אנחנו מתמודדים עם המשפט הזה? איך אנחנו מתמודדים? זאת השאלה, כי את אמרת איך אפשר להעביר שלמים בלי לשמוע. לשמוע, נשמע. השאלה כמה אחריות ניקח על המשפט הזה. בכל גיל אני שומעת את זה. נכון. העניין הוא שהורים באמת, הם לוקחים אחריות על התעסוקה של הילדים מגיל מאוד מאוד צעיר. אנחנו כהורים מהמקום של איזה מין אימא אני עם הילד שלי חושב שמשעמם לו. מה אני צריכה מיד לרוץ ולספק לו איזושהי תעסוקה, משהו כדי שהוא יהיה מרוצה, כי נורא חשוב לי שהוא יהיה מרוצה, כי אני נורא רוצה שהוא יהיה מאושר, ואם משעמם לו, אז אולי חס וחלילה הוא לא מאושר, ויכול להיות שאני אשמה. אז לא. אז מגיל ינקות, ממש מתינוקות, צריך להתחיל להרגיל את הילדים להעסיק את עצמם. אנחנו, בתרבות הצריכה של היום, מביאים עוד דברים ועוד דברים, והכל נורא עמוס. מעבר לזה שזה יוצר גם אי שקט אצל התינוקות הרבה פעמים, שיש להם כזה עומס, זה עלול ליצור פסיביות, וזה, הם לא ממצים. מה, זה מתחיל כבר מהמיטה שלהם? שאנחנו ממלאים במוביילים? שאנחנו ממלאים בהכל. מובייל נפלא, לידד את הילד עם המיטה, לשים המון דברים, אבל משחק לתת כל פעם אחד, כדי שהוא יוכל למצות. ברגע שמביאים עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, הוא בכלל לא פנוי להתייחס וליהנות מכל משחק ומכל צעצוע בפני עצמו. עכשיו, לגבי התשובה, למשעמם לי, במכון אדלר יש לנו משפט שאנחנו מאוד אוהבים להגיד, שאנחנו לא צוות הוואי ובידור. להגיד את זה לילדים, אבל להגיד את זה לא בכעס, זה בדיוק העניין. אנחנו אומרים את זה בהומור, בחביבות, בנחמדות, מתוק שלי. מה אתה יכול לעשות שלא יהיה לך משעמם? מה התשובה? לא יודע, בדרך כלל. ואז אנחנו שולחים אותם לחשוב. אוקיי, אז בוא תחשוב על זה. אני פה אם תצטרך אותי. אז לחשוב על זה זה חשוב? זאת אומרת, הזמן שלהם עם עצמם זה חשוב? הזמן שלהם עם עצמם זה הכי חשוב, וזאת בעצם המטרה בסופו של דבר. אנחנו רוצים ללמד את הילדים, להכיר בעצמם מה מעניין אותם, מה עושה להם את זה, ממה הם נהנים להיות, ולהיות עם עצמם. להיות עם עצמם. משהו קטן, לא להישאר ללכת, אנחנו הרי מכירים את זה. גם אני לפעמים כזאת בחופשים מסוימים היום מסודר לפי כל שעתיים, יש פעילות מלונה פארק ועד ים ועד הכל נורא עמוס. לא, זה בסדר לשבת בבית ושלא תהיה פעילות גרנדיוזית. זה משהו שהוא ממש... אנחנו אבל כן אחראים על התעסוקה שלהם. זאת אומרת, זה משהו שצריך להיות במסגרת הכללית, ואם אני מדברת סתם על גילאים יותר מבוגרים, של גיל ההתבגרות, שגם שם זה קורה. תמיד יש איזשהו איזון, בוודאי, הרי יש גם פעילויות משפחתיות, ויש בילויים משפחתיים, ובהחלט הולכים למקומות שנהנים בהם, כמו פארקים, וים, ובריכה, וסרטים, והצגות, בוודאי שכן. איך מגוונים להם? אבל לא כל הזמן, לאפשר את המקום הזה של... בוא תנסה למצוא מה מעניין אותך. והמשפט משעמם לי, הדבר הראשון, העבודה הראשונה, הדיבור הראשון שאני צריכה לעשות עם עצמי, זה לא להיות כל כך מאוימת מזה, זה לא אומר עליי שום דבר בתור אמא. וזה בסדר אם קצת משעמם. בוא נמצא דרך מה אתה יכול לעשות, מה את יכולה לעשות שיהיה לך פחות משעמם, ולנסות להרגיל אותם להעסיק את עצמם. אז לא להרגיש אשמה שאני לא כל הזמן מעסיקה ורושמת רשימות ומה עושים. זה הצעד הראשון. הצעד מה עם הראשון. אינטרנט? אינטרנט זה אחד באמת, ילדים נמצאים פה, אחת האורחות דיברנו קודם, והיא דיברה על זה שפעם היה את המשפט, ואם ביום שלישי לא בא לי, שפעם היו ימים שלא היו נכנסים לאינטרנט. היום אין כזה דבר, והרבה מאוד ילדים מגיל מסוים נמצאים באינטרנט באיזשהו שלב. בגילאים הצעירים, שהילדים עדיין רוצים את חברתנו, וחשובה להם דעתנו, לשבת איתם, לראות בדיוק מה הם עושים, לאן הם נכנסים, ובהזדמנות הזאת ללמד אותם את הכללים באינטרנט. מה עושים, איזה פרטים נותנים, עם מי אנחנו מתיידדים, עם מי אנחנו לא מתיידדים, ולנצל את זה כפעילות, כזמן איכות שלנו עם הילדים. אגב, הרבה פעמים הילדים אומרים משעמם לי כי הם רוצים אותנו. אז בואו נהיה שם. אז בואו נהיה שם, אנחנו יכולים לשבת לקרוא לידם. אנחנו לא נעסיק אותם או ניתן להם את התעסוקה, אבל אנחנו במרחב שלהם. זה נותן המון ביטחון, והנוכחות ההורית נותנת המון שקט, אבל את הפעילות, את מה לעשות, הם עושים בעצמם. גלית, ואם משעמם לי? אם משעמם לך, אנחנו צריכים לחשוב איתך. עכשיו אלייך עדי להב, מדריכת פסיכומטרי באנקורי וסטודנטית לרפואה. וואו, גם יפה וגם חכמה. עדי, בתחקיר שלך קראתי שלתפיסתך קורס פסיכומטרי זה הוט קוטור. חליפה בתפירה אישית. בוקר טוב לכם. איזה כיף שהצטרפתם אליי למשפחה 10. יש לנו תוכנית מעניינת שהכנו במיוחד בשבילכם. והיום בתוכנית מכירים את אמא משעמם לי,
היום ננסה לבדוק האם אפשר לעבור חיים שלמים בלי לשמוע את המשפט הזה. נלמד איך לטפל בהררי הניירת שמאיימים להשתלט על כל בית בישראל, נחכים בבחירת השתלים לחזה שלנו, וגם נברר למה בנייה ירוקה חסכונית יותר. אבל לפני כן אני מזכירה לכם שאם אתם רוצים לשאול אותנו שאלה או להתייעץ איתנו, אנחנו תמיד זמינים עבורכם באתר הבית שלנו, בננה 10 ובדף הפייסבוק. יאללה, מתחילים. He goes to touch you. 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 Don't touch me. He goes to touch you. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Maybe you can give something to Max for him to play with sometimes. I am like the beast. טוב, לתינוק אכזרי ביותר. ושלום לעדי להב, מיד נשמע ממך איך בוחרים מכון פסיכומטרי, ובוקר טוב לגלית נחום לאומי, מדריכת ההורים שלנו. בוקר טוב. והיום סוף סוף נמצא תשובה למשפט הבלתי אפשרי, אמא משעמם לי. אז איך אנחנו מתמודדים עם המשפט הזה? איך אנחנו מתמודדים? זאת השאלה, כי את אמרת איך אפשר להעביר שלמים בלי לשמוע. לשמוע, נשמע. השאלה כמה אחריות ניקח על המשפט הזה. בכל גיל אני שומעת את זה. נכון. העניין הוא שהורים באמת, הם לוקחים אחריות על התעסוקה של הילדים מגיל מאוד מאוד צעיר. אנחנו כהורים מהמקום של איזה מין אימא אני, אם הילד שלי חושב שמשעמם לו. מה אני צריכה מיד לרוץ ולספק לו איזושהי תעסוקה, משהו כדי שהוא יהיה מרוצה, כי נורא חשוב לי שהוא יהיה מרוצה, כי אני נורא רוצה שהוא יהיה מאושר, ואם משעמם לו, אז אולי חס וחלילה הוא לא מאושר, ויכול להיות שאני אשמה. אז לא. אז מגיל ינקות, ממש מתינוקות, צריך להתחיל להרגיל את הילדים להעסיק את עצמם. אנחנו, בתרבות הצריכה של היום, מביאים עוד דברים ועוד דברים, והכל נורא עמוס. מעבר לזה שזה יוצר גם אי שקט אצל התינוקות הרבה פעמים, שיש להם כזה עומס, זה עלול ליצור פסיביות, וזה, הם לא ממצים. מה, זה מתחיל כבר מהמיטה שלהם? שאנחנו ממלאים במוביילים בהכל. מובייל נפלא, לידד את הילד עם המיטה, לשים המון דברים, אבל משחק לתת כל פעם אחד, כדי שהוא יוכל למצות. ברגע שמביאים עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, הוא בכלל לא פנוי להתייחס וליהנות מכל משחק ומכל צעצוע בפני עצמו. עכשיו, לגבי התשובה, למשעמם לי, במכון אדלר יש לנו משפט שאנחנו מאוד אוהבים להגיד, שאנחנו לא צוות הוואי ובידור. להגיד את זה לילדים, אבל להגיד את זה לא בכעס, זה בדיוק העניין. אנחנו אומרים את זה בהומור, בחביבות, בנחמדות, מתוק שלי. מה אתה יכול לעשות שלא יהיה לך משעמם? מה התשובה? לא יודע, בדרך כלל. ואז אנחנו שולחים אותם לחשוב. אוקיי, אז בוא תחשוב על זה. אני פה אם תצטרך אותי. אז לחשוב על זה חשוב? זאת אומרת, הזמן שלהם עם עצמם, זה חשוב? הזמן שלהם עם עצמם זה הכי חשוב, וזאת בעצם המטרה בסופו של דבר. אנחנו רוצים ללמד את הילדים, להכיר בעצמם מה מעניין אותם, מה עושה להם את זה, ממה הם נהנים להיות, ולהיות עם עצמם. להיות עם עצמם. משהו קטן, לא להישאר ללכת, אנחנו הרי מכירים את זה. גם אני לפעמים כזאת בחופשים מסוימים היום מסודר לפי כל שעתיים, יש פעילות מלונה פארק ועד ים ועד הכל נורא עמוס. לא, זה בסדר לשבת בבית ושלא תהיה פעילות גרנדיוזית. זה משהו שהוא ממש... אנחנו אבל כן אחראים על התעסוקה שלהם. זאת אומרת, זה משהו שצריך להיות במסגרת הכללית, ואם אני מדברת סתם על גילאים יותר מבוגרים, של גיל ההתבגרות, שגם שם זה קורה. תמיד יש איזשהו איזון, בוודאי, יש גם פעילויות משפחתיות, ויש בילויים משפחתיים, ובהחלט הולכים למקומות שנהנים בהם, כמו פארקים, וים, ובריכה, וסרטים, והצגות, בוודאי שכן. איך מגוונים להם? אבל לא כל הזמן, לאפשר את המקום הזה של... בוא תנסה למצוא מה מעניין אותך. והמשפט משעמם לי, הדבר הראשון, העבודה הראשונה, הדיבור הראשון שאני צריכה לעשות עם עצמי, זה לא להיות כל כך מאוימת מזה, זה לא אומר עליי שום דבר בתור אמא. וזה בסדר אם קצת משעמם. בוא נמצא דרך מה אתה יכול לעשות, מה את יכולה לעשות שיהיה לך פחות משעמם, ולנסות להרגיל אותם להעסיק את עצמם. אז לא להרגיש אשמה שאני לא כל הזמן מעסיקה ורושמת רשימות ומה עושים. זה הצעד הראשון. מה עם אינטרנט? אינטרנט זה אחד באמת, ילדים נמצאים פה, אחת האורחות דיברנו קודם, והיא דיברה על זה שפעם היה את המשפט, ואם ביום שלישי לא בא לי, שפעם היו ימים שלא היו נכנסים לאינטרנט. היום אין כזה דבר, והרבה מאוד ילדים מגיל מסוים נמצאים באינטרנט באיזשהו שלב. בגילאים הצעירים, כשהילדים עדיין רוצים את חברתנו, וחשובה להם דעתנו, לשבת איתם, לראות בדיוק מה הם עושים, לאן הם נכנסים, ובהזדמנות הזאת ללמד אותם את הכללים באינטרנט.
מה עושים, איזה פרטים נותנים, עם מי אנחנו מתיידדים, עם מי אנחנו לא מתיידדים, ולנצל את זה כפעילות, כזמן איכות שלנו עם הילדים. אגב, הרבה פעמים הילדים אומרים משעמם לי כי הם רוצים אותנו. אז בואו נהיה שם. אז בואו נהיה שם, אנחנו יכולים לשבת לקרוא לידם. אנחנו לא נעסיק אותם או ניתן להם את התעסוקה, אבל אנחנו במרחב שלהם. זה נותן המון המון ביטחון, והנוכחות ההורית נותנת המון שקט, אבל את הפעילות, את מה לעשות, הם עושים בעצמם. גלית, ואם משעמם לי? אם משעמם לך, אנחנו צריכים לחשוב איתך.